מה? הכל טוב? הגעת הביתה? איזה ביתה? הלוואי הביתה. מה זאת אומרת, ירדן, איפה את? אין אוטובוסים, אחותי. עד הפאקינג בוקר. נו, מה? את לכי ברגל, יא גמורה. זה שעה הליכה. אוקיי, אני נשמעת לך במצב לצעוד עכשיו שעה ברגל? יחכה קצת. כשאני אחליט, אני אתחיל לצעוד. וואי, ירדן, את חייבת להתחיל להגיע לישיבה כשאת יודעת שיש לך איך לחזור. איך זה קורה לך כל פעם? את לא לומדת? תוציא חיסיון כבר, מה קורה עם התאוריה שלך? סגור פה, מרגיש שאנחנו סגורים. אז למה אתה? משמרת לילה. אבל אמרת שאתם סגורים. נכון. אז? משמרת לילה. מה אמרת? שאני עפה מפה. שום מקום. אז את לא עפה מפה. מה? אם את הולכת לשום מקום, אז את לא הולכת. מה אתה רוצה? משעמם לי. אז? משעמם לי. אין לי איך לעזור לך עם זה. את יכולה להעביר איתי פה את הזמן? כן, ממש. בדיוק באתי ללכת. לשום מקום? אין אוטובוסים עד הבוקר. אני אלך ברגל. את יודעת איפה את נמצאת בכלל? תביא לי את הטלפון שלך. לא יעזור לך. אני צריכה לעוף מפה, תביא לי את הטלפון שלך. אין כאן קליטה. למה אתה משקר לי? לך יש קליטה? נו. איך קוראים לך? למה שתרצה לדעת איך קוראים לי? זה להכיר אותך. מי אמר שאני מנסה להכיר אותך? היית רוצה שאני ארצה להכיר אותך? מה אתה עושה? חשבתי שאת לא מנסה להכיר אותי. לא מנסה להכיר אותך, אני מנסה להבין מה אתה עושה. אני עובד פה. יש לי סטוק למלא. חשבתי
חשבתי שאתם סגורים. מוכנה לעוף לי מהעיניים? ירדן. מה? שאלת קודם איך קוראים לי. קוראים לי ירדן. שום שמדינה ערבית. מה? כלום. טוב, איך אני חוזרת מפה הביתה? חכה בסבלנות לבוקר. אין לי סבלנות כדי לחכות לבוקר. אני לא חושב שיש לך ממש ברירה. אז אני פשוט אמורה לחכות כאן עד שהשמש תעלה? תגידי לי. תשומה מטומטמת. מה? התאים שלך במוח לא עובדים? אין לך קליטה. אין לך אוטובוסים למבשרת. אין לך שמש מושג איפה את פאקינג נמצאת. אז אולי תפסיקי להתנהג כמו מטומטמת ותתחילי להפנים שאת לא יכולה לעשות כלום. מה מבשרת? איפה אתה יודע שאני מבשרת? מה? לא משנה. כי אני שלא התרחקתי בה, אני עדיין באזור. אתה צריך פה עזרה? כן, אני אשמח. רק לכי למחסן כחולצה. מה, למה? אם הבוס שלי יגלה שיש פה מישהו שעובד בלי מדים, עושה עבודה של עובד, הוא יהרוג אותי. מאחורי המקרר משמאל. לך עובדת. יאללה, קדימה. מה, אתה... אודי. אודי. אהוד? מה? אהוד. מי הוא? אתה אהוד. אני אודי. אודי זה קיצור. קיצור? של אהוד. קוראים לי אודי. כן. מה את מסתכלת עליי ככה? סך הכל מנסה להעביר את הזמן בכיף. בטח. את לא לוקחת אותי ברצינות ואני לא אוהב את זה. קצת קשה הייתי אומרת. במיוחד שאתה... ככה. מה את רוצה? אני מנצל את הזמן לפני שהוא ייגמר. ייגמר למה? כי יגיע הבוקר, ואת תלכי. לא אראה אותך. למה שלא תראה אותי אתה? מה? למה? השתחברנו. קח, תהנה. יושבת חכם את. הנה. ירדן. חציני. מה את ככה קשה? הופה, זה מה שחיפשתי. יאללה, שתחררי, תשתגעי קצת. מה קורה פה? חשמל קפץ. די, באמת? שמתי לב. זאת מצחיקה. זה לא משהו מיוחד. אני רגע חוזר. תחכי לי פה 30 שניות. איפה הטלפון הזה?
הכל טוב? אודי, יש דופק? הרמת את החשמל חזרה? מקררים עובדים. למה אין פאקינג אור? סמק, אודי, אל תלחיץ אותי, נו. סגור. מה? אמרתי שסגור פה. אנחנו סגורים. הכל טוב?